היי בנות. היי אמא, אני יוצאת לכמה סידורים. אני חייבת לבקש מכן להוציא את לואי לטיול ולא לשכוח, בסדר? טוב אמא. אלזיה? בסדר? בסדר, תודה. אוקיי. ביי מתוקות. ביי. תהנו. כעבור שעה. מה קרה ללואי? לואי, מה קרה? מה דובי רוצה? מה קורה עם לואי? נורא שקט פה, את יודעת אלזיה? אוי, לא! שכחנו להוציא את לואי! אמא ממש תכעס והיא עוד מעט כבר חוזרת! מה נעשה? חייב ללכת להוציא אותו! כן. אמא, ראית את לואי? את לואי? לא ראיתי את לואי בשום מקום. אוי לא, ידעתי. אני חושבת שלואי הלך לאיבוד. איך הוא הלך לאיבוד? אני חושבת שהוא ברח. ברח? אוי לא, והכל באשמתנו. כי אמא אנה ביקשה מאיתנו להוציא אותו ושכחנו מזה לגמרי כי... שכחתן מזה? כן, היינו עסוקות באמצע משחק ולא הוצאנו אותו בזמן ועכשיו הוא נעלם. אוי לא, מה נעשה? אני לא מאמינה. בוא נלך לחפש אותו. אתם יכולים לבוא לעזור לנו לחפש אותו? כן, בהחלט. מהר! לואי! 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 אלזיה, אני לא מוצאת אותו באף מקום. גם אני! לואי! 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 לואי, תחזור הביתה חמוד! במתוקי, בבקשה תחזור הביתה. לואי! הוא לא כאן. אלזה, אני לא מוצא אותו בשום מקום. אני יודעת, מה נעשה? טוב בנות, אין ברירה. בואו נחזור הביתה. נכתוב מודעות ונתלה אותם על העצים. אולי מישהו ימצא ככה את לואי. טוב, אבא. זה רעיון טוב, דוד-ג'ק. בואו נלך לעשות את זה. מה את הולכת לכתוב, אנה? תעזרו לנו למצוא את לואי שלנו. בבקשה, אנחנו מתגעגעים אליו. ואת המספר טלפון. רעיון טוב. אלזיה, זהו, סוף סוף סיימנו. כל המודעות מוכנות. יאללה, בואו נלך לתלות אותן. בנות, כבר נורא מאוחר. הגיע הזמן ללכת לישון. לא, אבל אנחנו רוצות לחכות ללואי. לואי עוד לא הגיע הביתה. אנחנו ממש דואגות לו. אנחנו גם דואגות, בנות. אנחנו גם נורא דואגות. אבל חייבים לעזור כוחות כדי להמשיך לחפש אותו מחר. נכון מאוד. דודה אנה צודקת, מתוקות. לכו לישון. טוב. לילה טוב. אנחנו אוהבות אתכן מאוד. אל תדאגו, הוא יחזור. אניה,
מה קרה? על מה כל המהומה? אבא, לואי חזר! לואי חזר הביתה! כן. רף, רף, רף. אוי, לואי, כמה טוב שחזרת. מה קרה? אוי, לואי חזר! סוף סוף, לואי, מתוקי, אנחנו כל כך שמחים! אוי, כמה דאגנו, איך אני שמחה! אני גם מאוד מאוד שמח. אוי, כמה חיפשנו אותך, לואי מתוקי. בנות, אני מקווה שעכשיו למדתן לקח, וכשאני מבקשת מכן, או כל מבוגר אחר מבקש מכן להוציא את לואי, אתם תוציאו אותו בזמן כדי שהוא לא יברח. כן, אמא, אנחנו מצטערות, זה לא יקרה שוב. לפחות הוא חזר. בסדר, לפחות הוא חזר וכולנו שמחים, רק שזה לא יקרה שוב. סוף טוב, הכל טוב. בשביל עוד סרטונים, תיכנסו לערוץ שלנו, תירשמו ותעקבו. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון. ביי!